שלום לכם, בוקר טוב. אנחנו עם היום בכנסת, שלום ובוקר טוב, שירית אביטן כהן. בוקר טוב, נדב. טוב, היום יום חמישי, אנחנו בסיומו של שבוע פרלמנטרי נוסף, אבל הרבה עניינים חמים יש בפוליטיקה, גם בעיקר נובעת למה שקורה בפרלמנט, לחוקים, ממדים ללימודים, גנץ אומר, אנחנו מביאים את זה ביום שני הקרוב, פונה אפילו לראש האופוזיציה ואומר, תתמכו. זה קונצנזוס, זה חיילים. נכון, ושם הוא מעורר, אני חושבת, הוויכוח שמאוד משמח את חברי הקואליציה. עד עכשיו התעסקנו במה גורם לפילוג בתוך הקואליציה, אז בשעות האחרונות אנחנו מתעסקים באמירות וציוצים של חברי ליכוד, שמתנגדים בעצם למה שנתניהו מכריז רק לפני, רק אתמול בלילה, והוא אומר, אנחנו נתמוך בחוק רק ב-100% מימון, והם אומרים, אנחנו חייבים לעשות הצבעה בסיעה, ולהחליט האם אנחנו תומכים בחוק, כן או לא. צריך לזכור, מדובר בחוק עם 66%, בליכוד אומרים, אנחנו הכנסנו הסתייגות, אם תצביעו בעדה, כך אומר נתניהו גנץ, שזה 100% מימון מלא, אנחנו נתמוך, אם לא, אז אנחנו לא נעשה את זה. אבל כאמור, עוד ועוד חברי כנסת מהליכוד אומרים, אנחנו לא יכולים לעמוד מהצד כשמדובר בחיילי צהל. למעשה, הקואליציה עשתה פה אולי, אתה יודע, טריק יפה לאופוזיציה, כי כולם דיברו על הקואליציה. אם אתם לא מצליחים להתמודד עם הקואליציה שלכם להעביר חוקים, אל תפנו אליהם. שינו את הפאזה שלהם, נלחמים יותר. עושים טריק לאופוזיציה, ואנחנו רואים פה את הציבור עצמו כבר אומר לאופוזיציה, לליכודניקים. מספיק. הלו, תתמכו בחוק הזה. לא זה מה שיפיל את הממשלה. נכון, אני חושבת שאם אפשר לנבר רגע מה יקרה בשבוע הבא, אז אני חושבת שזה יגיע מהר מאוד להצבעה בתוך הליכוד, ואיזושהי יציאה כזאת חצי אלגנטית מהסיפור, הם יתמכו בחוק הזה, אבל אנחנו צריכים לזכור שרק השבוע יריב לוין מכריז באופן חד משמעי לא נתמוך באף חוק של הקואליציה שהממשלה מביאה. זה התקפלות מהירה מאוד ממלחמה על כל הקופה. מי שדיבר איתי שאנחנו רוצים לתמוך בחקיקה הזאת, אנחנו רוצים לתמוך בחוקים טובים, אבל אלו פרפורי הקסיסה של הממשלה, אז למה להציל אותם? אז זה צריך להתעסק עם זה, והזכרת שהחוק הזה, הזכרנו שזה יגיע, חוק אחר שלא יגיע זה חוק הגבלת כהונה כנראה. לגמרי, וזה, אם אפשר להגיד, ניצחון משמעותי לאופוזיציה, או כישלון מפואר לקואליציה, שהכריזה על זה כאחד מחוקי הדגל, כל המפלגות כמעט שיושבות בקואליציה, למעט מפלגת ימינה, הכריזו על חוקי הנאשם, ככה אנחנו מכנים אותם היום, כחוקים שמשמעותיים להעביר דווקא בשנה הראשונה לכהונת הממשלה, והחוק הזה, שבוע הבא, אם לא מגיע עד יום שני בחצות, נופל, וצריכים להתחיל לחוקק אותו מההתחלה. כן, טוב, מה שרוצים להביא, לא בשבוע הבא, אבל לפחות בתקציב הקרוב, תקציב 2023, שצפוי לעבור בממשלה כבר ביוני, זה העלאת שכר המורים. שרת החינוך, דוקטור יפעת שאשא ביטון, מתקווה חדשה אומרת, את יודעת מה, אפילו לא מתייצבת, צריך לומר, לצד מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד, ואומרת, שכר המורים חייב לעלות. בואו נדבר עם אחת שמבינה, מנכ"לית משרד החינוך לשעבר, רוני תירוש, שלום לך. עדיין לא, היא עדיין לא איתנו, עדיין אבל רציתי להדגיש שזה משהו שאמרת, היא מתייצבת באמת באופן נחרץ לצד המורים, אבל נגד משרד האוצר. צריך לשים לב, היום בהודעה שלה, היא יוצאת נגד אגף תקציבים, על איזושהי הקמצנות שלהם בסיפור הזה, מאוד חריג בקואליציה הרעועה הזו. בוא נשמע עם מי שכאמור שמבינה דבר או שניים בתקציב, מנכ"לית משרד החינוך לשעבר, רוני תירוש, שלום לך. בוקר טוב. אז שרת החינוך, כמו שאנחנו אומרים, מתייצבת לצידה של יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים. אנחנו לא רואים את זה תמיד, בדרך כלל רואים הרבה ויכוחים בין שרי החינוך לארגוני המורים, ואומרת, שכר המורים חייב לעלות, קוראת לאנשי משרד האוצר, תשנו את הקו החשיבה שלכם, אנחנו מעלים את השכר. מה שעושה שרת החינוך, היא צודקת, ואני חושבת שכל שרי החינוך תמכו בהעלאת שכר המורים. כולם יודעים שזה השכר הכי זעום במשק. הוויכוחים שקיימים עם ארגוני המורים למיניהם זה על רקע של שינויים ורפורמות פדגוגיות, לא על שכר. שכר, יש הסכמה, יש קונצנזוס של דורות, של שרים ושל מנכ"לים שאומרים שהשכר צריך לעלות, ובצדק. אני נתתי דוגמה שמחפשים את הפלט לתינוק, היא מבקשת 12,000 שקל. אז אמרתי, למה שסטודנטים ילכו לעבוד בהוראה, בעוד שהם יכולים לעשות משהו אפילו יותר קל, פחות מתיש, פחות מתסכל, ולקבל כפול כסף. עכשיו, אם המדינה לא תתעורר, ויש הוכחות בשטח, זה לא רק 12% של נסיגה או בריחה של מורים מהמערכת.
יהיו הרבה יותר מורים שיצאו מהמערכת, הרבה יותר מנהלים שלא יסכימו להישאר במערכת עם כל הבעיות שהם צריכים לפתור ואין להם כלים, ואז אנחנו נשאר עם מערכת של פשרות, מקצועות ייעלמו כי לא יהיו, כבר יש מקצועות שאין להם מורים, ואת חושבת, אירונית, שהפעם משרד האוצר, עם שר האוצר הנוכחי אביגדור ליברמן, אנשי המשרד, הפעם בתקציב הזה הם יעלו את שכר המורים כמו שצריך להעלות אותו? אני חושבת שזה חלומות באספמיה. אני לא יודעת למה, אבל משהו תקוע בכל ממשלה למשרדי האוצר, אולי הפקידות של האוצר, שה-DNA הוא אותו DNA, והוא לא משתנה, גם אם האנשים משתנים, יש להם איזה משהו שהם צריכים להשאיר את הקופה כאן ועכשיו יותר מלאה, והם לא רוצים להוציא. עכשיו, לא מבינים שבסופו של יום, מי שמפסיד זה המדינה, כי ילד שלא מקבל את הכלים ואת המיומנויות שהוא צריך לקבל, הוא גם לא יביא לפריון, הוא לא יביא לצמיחה, הוא יהיה בעצם פוטנציאל אבוד. ואם זה מה שאנחנו רוצים לעשות לעצמנו, אנחנו בבעיה. עכשיו, כשהאוצר והממשלות מתחלפות באופן תדיר, אז לא מעניין אותם מה יקרה בעוד כמה שנים. הם לא יראו את הנזקים כאן ועכשיו ומיד. ולכן הם אומרים שהקדנציה הבאה תפתור אולי את הבעיות. ואני חושבת שזה חמור. צריכה להיות איזה סוג של מועצה לאומית שרואה דברים באופן אסטרטגי לטווח ארוך, ולקבל החלטה איך משפרים את מעמד המורה, את תנאי העבודה של המורה. זה לא רק השכר, זה גם תנאי העבודה. זה העובדה שלמורה אין חדר לקבל הורים או תלמיד שהוא רוצה לטפל בו ולדבר איתו באופן דיסקרטי, אין להם שולחן, הם צריכים, אני זוכרת זה עוד מימיי, שגררתי שולחן כדי להעמיד אותו סוג של מחיצה בפני תלמידים, כדי שירו, זה המורה, כאן עומד המורה ואתם התלמידים בכיתה. זה לא השתנה עד היום, זה עצוב מאוד, ואני אומרת שוב, אנחנו נמצא במשבר כלכלי, לא רק חינוכי, לא רק ערכי, לא רק חברתי, מבחינת פערים וכדומה, אנחנו נמצא כמדינה במשבר כלכלי. ואם לא ישכילו להבין את זה במשרד האוצר לדורותיו, אנחנו בבעיה. רונית, אבל אנחנו מדברים באמת על איום ההשבתה של ארגון המורים, של יפה בן דוד, על רקע סיפור של הסכמי השכר, אבל מי שנמצאים במצוקה עוד יותר גדולה, זה המורים העל יסודיים, שבעצם הם מחכים כבר הרבה מאוד זמן לפתיחת הסכמי השכר איתם, והם התעכבו בגלל המשברים הפוליטיים בשלוש שנים האחרונות. נכון? יש פה איזשהו תיעדוף שאמור להיות בעבודה בין שני הארגונים האלה. בכל מקרה צריכים הסכמי שכר שהסתיימו וצריך לפתוח מחדש, צריך לסיים את זה. זה נכון לארגון המורים, זה נכון להסתדרות המורים של יפה בן דוד, לארגון המורים של רן ארז, הכל נכון. אבל בעניין הזה חייבים להבין, זה לא הגרירת רגליים הזאת, היא לא לטובת אף אחד. זה שהממשלות, לכן אני אמרתי, אני צריכה משהו כמו מועצה לאומית, שהיא תהיה מעל הממשלות המתחלפות. זאת אומרת, לא משנה אם הממשלה מתחלפת, חייבת להיות איזושהי יציבות במערכת הזאת. צריכים שעה אחת קודם יפה לנו, באמת, אני... רונית, אבל אני מנסה להבין את הפער בין זה שמשרד החינוך הוא המשרד הכי מתוקצב, ואני חושבת אולי חוץ ממשרד הביטחון, ואין אף פעם מספיק כסף לסיפור הזה של שכר. למה בעצם כל פעם חוזרים למשרד האוצר ומבקשים ממנו להכניס כביכול את היד שוב לכיס של אזרחי המדינה, ואין משהו בתקציב בנמצא שאמור להגן את השכר המכובד שאמור להגיע למורים? תראי, התוספת השכר שצריכים לתת צריכה להיות כרוכה גם בהתייעלות של המשרד, של כוח האדם במשרד, אין לי ספק בזה. זאת אומרת, העובדה שיש מורים בחלקיות משרה, ואז זה מגדיל את סך המורים שצריכים לטפל בהם. העובדה שגם המטה במחוזות, בירושלים, הוא די, לא רוצה להגיד מסואב, אבל הוא מאוד מאוד מורכב, הוא כבד, והוא גם בחלקו מיותר. באמת, היום המנהלים נמצאים במקום אחר, אפשר לתת יותר עצמאות למנהלים, לשחרר יותר, פחות פיקוח עליהם, אז לא צריך את כל ההרכב הזה שנמצא היום במטה המשרד, וההתייעלות הזאת יכולה גם כן לחסוך כסף ולתעל אותו כן. למקומות רונית תירוש, לשעבר מנכ"לית הסתדרות המורים. אנחנו כאמור בעד העלה של השכר הזה בטוח. תודה רבה לך. תודה.
כן, טוב, אנחנו עוברים לנושא הבא. שר הביטחון בני גנץ אמר ביום שלישי לוושינגטון, שם יערוך שורה, גם כבר התחיל לערוך, שורה של פגישות מדיניות וביטחוניות על רקע השיחות בווינה, על הסכם הגרעין עם איראן, ימים ספורים לאחר אזהרותיו כאן בישראל מפני התחמשות איראן. בואו נצפה בדברים שהוא אמר. איראן ממשיכה לצבור ידע וניסיון בלתי הפיכים בפיתוח, במחקר, בייצור ובתפעול צנטריפוגות מתקדמות. היא עומדת שבועות ספורים מצבירת כוח בקיע שיספיק לפצצה ראשונה. שמואל מאיר, לשעבר עמית מחקר במרכז למחקרים אסטרטגיים באוניברסיטת תל אביב, בעל טור שיח אסטרטגי בעיתון הארץ, שלום לך. בוקר טוב. בני גנץ הולך לארצות הברית, עושה ביקור שם עם, ונפגש עם מזכיר המדינה האמריקני, עם יועץ המדינה, לעניינים לאומיים, סליבן. תראה, רגע לפני שהוא טס לשם, הוא אומר את הדברים האלו, זורק את זה לחלל האוויר. איך אנחנו האזרחים שמקשיבים לשר הביטחון שלנו צריכים לנהוג? אנחנו צריכים לחשוש? לא, זה מה שכתבתי גם במאמר בארץ הבוקר. אין פשצה איראנית מחר בבוקר, או תוך שבועות ספורים, כמו שמתאר בני גנץ. הנושא, ההסכם הגרעין, הוא מורכב יותר מאשר הוצג על ידי בני גנץ, שר הביטחון. הסכם הגרעין תקוע כבר חודשיים. הוא עומד על סף חתימה, הטקסט כבר מוכן לחתימה, אבל הוא תקוע בגלל סיבה חיצונית, פוליטית, שלא מאפשרת לצדדים לחדש אותו. והסיבה היא משמרת המהפכה, סעיף פוליטי שאיראן מתעקשת, הנשיא ביידן לא יכול לאתר, להסיר אותה מרשימת הטרור, והאירופים באמצע מחפשים נוסחאות גישור. זה נמשך כבר זמן ממושך מדי. שמואל, אני קראתי את המאמר, ובאמת אני רואה שאתה מתייחס פה לדברים שגנץ לא אמר בנאום שלו, אבל גם אני חושבת שאני גם לא מבינה פה חלק מהדברים, כי אם איראן העשירה אורניום ל-60% תחת פיקוח, אין איזה חשש שמשהו גרוע יותר יקרה אם לא יהיה את הפיקוח, אפילו הפיקוח המינימלי הזה? א', הפיקוח נמשר באיראן. הסכם הגרעין סיפק שכבה נוספת של פיקוח, שהוא נפגע, ורק כאשר יחודש ההסכם, הפרוטוקול הנוסף של סבא יוחזר לתפקד, זה הפרוטוקול שמאפשר ביקורות פתע בכל האתרים. אני רק שואלת, אם זה מה שקרה תחת פיקוח אמריקאי, מה, בעצם במה הועיל הפיקוח הזה? לא, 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 לא. זה לא פיקוח אמריקאי, זה פיקוח של סוכנות בינלאומית. הפקחים כמעט גרים בכל אתרי הגרעין של איראן. בשנה שעברה הם ביצעו 490 ביקורות פיקוח. זה פיקוח רציף על כל אתרי הגרעין של איראן. וה-60 קילוגרמים של השערה 60%, זה מדאיג, אבל נזכור, לפני הסכם הגרעין היו להם 10 טון אורניום מועשר. ההסכם גרם לכך שיוציאו אותם מתחומי איראן, וישארו להם 300 קילוגרם. כלומר, מה שצריך זה הסכם וחיזוק הפיקוח, ולא לנופף בדברים שקורים. זה נכון, הכמויות שבני גנץ נקב בהם הן נכונות, וסבא תגיד אותם בדוח הקרוב שלה. אבל זה לא הנושא שבו מתמודד העולם היום. העולם מתמודד היום עם איך מחדשים את הסכם הגרעין, והסכם הגרעין הוא זה שנתן את הפתרון היחיד כנראה לעצירת הריצה הפוטנציאלית. תראה, וגם שר ההגנה לויד וגם סליבן, העמדות שלהם הן שונות מזה של בני גנץ, שר הביטחון, מהעמדה שלנו כאן בישראל, בדיוק בנושא הזה של הסכם הגרעין. איך מגיעים לפשרות? או שלא מגיעים לפשרות עם הידידים שלנו? נכון, בארצות הברית קובע יותר היועץ לביטחון לאומי, וגם סטייט דיפארטמנט, אנטוני בלינקן, והם, בכל הודעה שלהם, הם מדגישים מחדש את החזרה המהירה, דורשים חזרה מהירה, וזה כבר מוסכם לטקסט הסכם הגרעין, שיחסום את הנשק הגרעיני. אני רוצה להסביר משהו אולי מהותי. באנגלית קוראים להסכם הגרעין איראן דיל. דיל בעברית זה מונח קצת נגטיבי, אבל במהות של הסכם הגרעין, זה עסקת חליפין בין איראן מוותרת על מסלול צבאי של העשרה גבוהה של אורניום, היא כבר ויתרה על זה הרבה שנים, 20 שנה כמעט, ובתמורה היא מקבלת הכרה במסלול האזרחי שמותר למדינות תחת אמנת NPT לפתח, קוראים לצרכי חשמל,
להשאיר אורניום בדרגה נמוכה, אבל בהסכמים האלה, בהסכמים האלה היא לא מוותרת על זה, היא דוחה את זה בכמה שנים, כלומר אנחנו נותנים לה את האפשרות תחת הסכם או מטריה של הגנה ותקציבים להמשיך במרוץ הזה. היא לא דוחה. הסכם הגרעין נועד עם איראן, בגלל שאיראן הייתה לה בעיה גדולה בתחילת העשור הקודם, הוא נועד לתת שכבה נוספת ולהחזיר אותה לתלם כביכול, אבל הפיקוח הוא פיקוח מחמיר, פיקוח קפדני, ובני גנץ מדבר על זמן פריצה לפצצה תוך שבועות. זה מונח מאוד מופשט, מאוד עם הנחות מוקדמות, זה לא מונח חד ערכי מוחלט, כי הפקחים נמצאים בכל אתרי הגרעין, ולא יהיה ניתן לפרוץ מתוך אתרים שהם תחת פיקוח, את זה צריך להבין. 490 ביקורות פיקוח בשנה לא מאפשרות לאיראן לפרוץ לפצצה. היא יכולה לפרוץ לפצצה אם היא תתגנב לפצצה, sneak out time. וזה יקרה אם לא יהיה פיקוח ואם לא יהיה הסכם. הבעיה היא שאני לא יודע, טוב, זה, אני חושבת שאני אסיים בתחושה הזו שלי, אולי תגיד שאני טועה, אבל יש לי איזו תחושה עמומה שזה משהו שאנחנו לא יכולים לטעות בהערכה שלו. כלומר, אם אנחנו נטעה לחשוב שהם לא בדרך לשם, והם יהיו בדרך לשם, ואנחנו נגלה את זה דקה מאוחר מדי, אנחנו נהיה במצב הרבה יותר חמור מאשר אם נהיה מוכנים לכתחילה למצב שבו הגרוע מכל כנראה עתיד לקרות לנו מהכיוון הזה של איראן. כדי לסלק את החששות האלה שלך, שהם חששות אמיתיים, צריך את הסכם הגרעין. עכשיו רק לציין דברים שהפיקוח, השיח הישראלי לא שם עליהם תשומת לב. איראן סגרה את תוכנית הגרעין הצבאית שלה בשנת 2003, בשלהי 2003, ולא חידשה אותה מאז. המודיעין האמריקאי, המודיעין הלאומי האמריקאי, חוזר על הדוח, על האמירה הזו מדי שנה, הוא בודק, קובע, אין תוכנית לפיתוח נשק גרעיני באיראן מאז שנסגרה התוכנית. הפיקוח נועד למנוע את המסלול הצבאי של נשק גרעיני. הוא לא נועד למנוע את המסלול האזרחי שמותר למדינות תחת אמנת NPT ובפיקוח סבא לעסוק בגרעין האזרחי. אנחנו צריכים להבין שהמילה בקיה היא רק השערה גבוהה 90%, וזה נאסר על איראן. כן. והמסלול שלא קיים באיראן. שמואל מאיר, בעל טור השיח אסטרטגי בעיתון הארץ, תודה רבה לך. תודה גם לכם. טוב, שירית, אנחנו מסיימים. נזכיר לצופים שלנו שבשעה 2 פרלמנט צהריים עם מזל מועלם, בשעה 3 החדשות עם יעקב אבילון, ובשעה 7 בערב, כמדי ערב, תא הכתבים, ועוד שלל תוכניות טובות שיש לנו כאן בערוץ. תודה רבה. תודה נדב. תודה לכם, להתראות, צפייה נעימה. יום טוב.